אתם כבר יכולים לראות את הכותרת של ההרצאה שלי. שבמידה רבה תמשיך את הדברים של עידו מבחינת אותם קשרים של איך אנחנו מחליטים על תיאוריות, מתי אנחנו חושבים שתיאוריה אחת היא נכונה, מתי אנחנו חושבים שתיאוריה אחרת היא טובה, ואיך אנחנו מחליפים, ואחד הדברים שעליהם אני רוצה, או דבר שאני רוצה להתייחס אליו, היא שאלה של מה שמכונה ניסוי מכריע. הרבה פעמים אוהבים להתייחס, בעיקר מדענים, פעילים, לפעמים גם, לא על עבודה שלהם, על עבודה של אחרים, מדענים וגם פילוסופים לפעמים מתייחסים לניסוי מכריע. מה זאת אומרת ניסוי מכריע? ניסוי שלכאורה מצביע על איזו תיאוריה היא התיאוריה הנכונה, ואיזו תיאוריה היא תיאוריה שגויה. איזה הם העובדות שאנחנו צריכים לראות עכשיו, שלפיהם אנחנו יודעים שהארץ, נגיד, מסתובבת סביב השמש, ולא להפך. זה הרעיון של ניסוי מכריע. אני אנסה פה קצת לדבר על הקושי עם הרעיון של ניסוי מכריע. אני אעשה את זה דרך דוגמה ספציפית אחת של ניסוי מפורסם שהרבה פעמים מתייחסים אליו כאל ניסוי מכריע, ניסוי של מייקלסון מורלי בקשר שלו לתיאוריות היחסות הפרטית. כשאנחנו מדברים על הגרסה המתוחכמת היותר של רעיון של הניסוי המכריע שמופיע למשל אצל הפילוסוף בן המאה ה-17 פרנסיס בייקון, אומר אנחנו נוכחים, יש לנו שתי השערות שונות, שני דברים שונים שאנחנו רוצים לטעון על העולם, אנחנו מחפשים מתי ההשערות האלה יביאו אותנו למצב שהם יגיעו למסקנות שונות בניסוי אמפירי, ולכן אנחנו ניקח עכשיו נמצא את המצב הזה ונעשה ניסוי שבו נוכל לדעת איזה משתי ההשערות האלה היא ההשערה הנכונה ואיזו היא ההשערה השגויה. הרעיון הוא מאוד יפה ואנחנו גם, אני חושב שרוב מי שעוסק במחקר המדע וגם עוסק במדע עצמו מאוד נהנה מהרעיון, בעד הרעיון שיש לנו בסיס אמפירי, שאנחנו מסתכלים, אנחנו נדרך לבדוק את התופעות שלנו, את הרעיונות שלנו. אנחנו לא רק מעלים רעיונות בעלמה, אלא מעלים דרכים לענות עליהם. אבל יש בעיה אחת מאוד גדולה עם הרעיון הבסיסי הזה, וגם במקרה שאנחנו נראה אותו, היא הבעיה שכמו שהצגתי אותו, יש לנו שתי השערות. ואנחנו יכולים לדעת אם השערה א' נכונה או השערה ב' נכונה. אבל אין כמעט מקרים שבהם יש לנו רק שתי השערות שאנחנו יכולים להעלות. למעשה מבחינה לוגית זה לא קורה אף פעם, תמיד הרבה יותר משתי אפשרויות, ומבחינה פרקטית זה גם כן לא קורה כל כך הרבה פעמים, בדרך כלל יש יותר משתי אפשרויות. אז איזה מהתיאוריות היא הנכונה ואיזה לא, אנחנו כבר כרגע מגיעים לשאלות יותר מסובכות. היסטורית יש יותר מקרים, או יש מקרים שאנחנו יכולים להצביע, שניסוי מסוים נתפס על בני חלק גדול מבני הזמן כניסוי מכריע. כלומר, פה אנחנו כבר עובדים לא כניסוי מכריע במובן הלוגי כל כך, אלא במובן ההיסטורי, כלומר, במובן שבו לקבוצה מסוימת של אנשים, הם חשבו, אם זה התוצאה של הניסוי, אז הוא מכריע. אפשר למשל לחשוב על הניסוי של הרץ, שהראה שיש גלים אלקטרומגנטיים, כניסוי מכריע לכך שהתיאוריה של מקסוול היא התיאוריה הנכונה. אבל אנחנו כבר יכולים להסביר שהניסוי של הרץ לבדו בוודאי רחוק מלהכריע בדבר הזה, אבל בנסיבות שבהם הוא התקיים בסוף שנות ה-80 של המאה ה-19, היו הרבה אנשים שכבר חשבו שסביר שהתיאוריה של מקסוול היא התיאוריה הנכונה, ועם עדות נוספת לזכותה קיבלו אותה. יש דרכים אחרות להסביר כמעט כל ניסוי. מה שיותר מקובל וקורה במקרים יותר רבים זה שניסוי מסוים מראה סתירה לתיאוריה. אבל אם יש לנו סתירה לתיאוריה, גם את זה הראו כבר הרבה אנשים, אנחנו הרבה פעמים לא מגיעים בהכרח להכרעה משני כיוונים. א', אנחנו לא יודעים איזה תיאוריה התיאוריה הנכונה, אבל מה שיותר חמור, שאנחנו לא יודעים בדרך כלל איזה חלק מהתיאוריה שלנו הוא החלק השגוי. כי אם יש סתירה לתיאוריה, יכול להיות שאפשר לעשות תיקון קטן לתיאוריה, וזה יעבוד היטב. ומהו תיקון קטן, ומהו תיקון גדול, ומתי אפשר לעשות תיקונים, זו שאלה שאין לה תשובה ברורה מראש, אנחנו צריכים להסתכל בכל מקרה לגופו, ואנשים שונים יגיעו למסקנות שונות. אין לנו אלגוריתם לזה. ובדרך כלל, אם אנחנו חושבים על ניסויים אחרים, אנחנו תקראו התייחסויות אליהם, זה בדרך כלל התייחסות בדיעבד. אחרי הרבה מאוד שנים אנחנו יכולים לחשוב על ניסוי כניסוי מכריע. המטוטלת של פוקו היא אולי דוגמה נחמדה לזה. מטוטלת פוקו מראה את תנועת הארץ. כלומר, אפשר להבין אותה כמה שמראה את תנועת הארץ. היא ניסוי מכריע שהוצע 150 שנה אחרי שכבר כולם ידעו שהארץ נעה, ואז זה שכנע אותם, יש את זה בכמה וכמה מקומות את הדבר הזה, אבל הוא לא הכריע במובן היסטורי אף אחד. הוא לא היה צריך לשכנע אף אחד, הוא רק משכנע אולי
את האנשים שמגיעים היום למוזיאוני מדע לראות אותו. זה לוויין של טייפונים בערבות. כן. אז, אבל הדוגמה אחרת שמתייחסים עליה הרבה פעמים כניסוי מכריע, היא הדוגמה של ניסוי מייקנסון מורלי, זה ניסוי שהתבצע ב-1887, שמצוין הרבה פעמים כניסוי מכריע שהכריע בזכות תיאוריית היחסות הפרטית. או לפעמים טיפה יותר, קצת מנסים להיות יותר עדינים, כי יש קצת גם פער, הניסוי הזה אמרתי מ-1887, מי שמכיר את תיאוריית היחסות הפרטית ניסחו אותה ב-1905, אז יש לנו קצת פער בזמן, אז איך אנחנו נסביר את זה? אז הרבה פעמים הוא ניסוי מכריע שמראה שאין אתר, זה גם איזה אחד הדברים, תכף אני אסביר מה זה האתר הזה, או שהוא מראה שהעקרונות של תיאוריית היחסות הפרטית הם נכונים, שמהירות האור קבועה לכל כיוון, זה אנחנו נראה, אבל כמובן, השאלה שאני רוצה לראות, מה באמת הניסוי הזה הראה? וכדי להבין מה הניסוי הראה, צריך לשאול קודם כל, מה הניסוי בדק? מה בכלל מייקנסון ומורלי ניסו לעשות ולבדוק? מה שמייקנסון ומורלי ניסו לעשות, כלומר מייקנסון התחיל בזה לבד, 1881, מורלי הצטרף אליו כמה שנים אחר כך, גם כן קצת אולי לרקע של ההיסטוריה של המדע, באופן לא כך מפתיע, שניהם אמריקאים, מייקנסון עשה את הניסוי הזה בהתחלה בברלין, כי הוא נסע כמו הרבה מאוד חוקרים אמריקאים לאירופה כדי להשתלם, כדי ללמוד אצל טובי המדענים. אז הוא הגיע לפוסט-דוקטורט שלו בברלין, ושם ערך את הניסוי. הניסוי בברלין לא היה מספיק מדויק, הוא חזר עליו ב-1887 עם מורלי בדיוק יותר גבוה. מה שהם רצו לבדוק זה האם יש אפקט אופטי לתנועה של הארץ ביחס לאתר. מה זאת אומרת התנועה של הארץ ביחס לאתר? האתר הוא דבר שהיום אנחנו יודעים לדבר נגדו, הוא היה ישות תיאורטית, כלומר הוא דבר שהתיאוריה הניחה שקיים בעולם. התיאוריה הניחה שקיים דבר כזה, שהוא איזשהו סוג של חומר, שבתוכו קורים כמה וכמה דברים חשובים. קודם כל, נעים בתוכו גלי האור. מה זאת אומרת גלים, נעים בתוכו גלי האור? אם אנחנו חושבים על גל, באופן היסטורי שחשבו על גלים, גל זו תנועה בתוך חומר מסוים. למשל, גל קול זה תנועה. באוויר. אם תהיו במקום בלי אוויר, אין קול, זה ניסויים שעשו כבר במאה ה-17, וראו שאתם שואבים את האוויר מתוך חדר, מתוך חלל, הפעמון לא שומעים את הפעמון. זה דבר שהיה ידוע, אז יש לנו תווך שצריכים לעבור בגלים. בתוך מה עוברים גלי האור? אנחנו יודעים שהם לא עוברים סתם באוויר, כי הם נמצאים בחומרים שונים, אנחנו גם יודעים, יש לנו כל מיני תכונות שאנחנו הולכים לדעת שזה לא יכול להתאים לחומר כמו האוויר, זה צריך להיות לנוע בתוך מוצק, ולכן הניחו זה נע בתוך תווך נוסף, חומר שאין לו משקל, הוא לא בא לידי ביטוי בפעולויות אחרות שלנו, אבל הוא משתמש בו באור. הזכרתי לפני רגע את הניסוי של הרץ, בערך מאותה שנה, מ-1887, לגבי גלים אלקטרומגנטיים, ובעצם באותה תקופה, אנחנו מדברים על סוף המאה ה-19, האתר יש לו עוד שימוש וחיבור גם לחשמל. ולחשמל, אם אנחנו מדברים על התיאוריה של מקסוול, ואנשים האלה כבר מקבלים את התיאוריה של מקסוול, היא אומרת שאור הוא לא תופעה עצמאית, הוא לא משהו נפרד, אלא הוא סוג של גל אלקטרומגנטי. ואם זה גל אלקטרומגנטי, אז כל הפעילות החשמלית בעצם נמצאת באותו אתר, אבל לא רק האור, אלא גם כל הכוחות החשמליים מועברים דרך אותו אתר שמסביר מדוע אם יש לנו שדה חשמלי, בתוך מה נמצא הדבר שנקרא לו שדה חשמלי, בתוך מה נמצא הדבר שנקרא לו שדה מגנטי, ומדוע השדות האלה פועלים זה ביחס לזה, כי בעצם מה שפועל זה שינויים בתוך האתר, ויש גם תיאוריות, היו גם תיאוריות שונות להסביר איך האתר הזה בנוי, וכיצד האופן שבו הוא בנוי משפיע על החומרים האלה, אבל התיאוריות האלה אותם הם חשבו עליהם כספקולציות, כי הם לא ידעו מהו המבנה של האתר, אבל הם ידעו שיש שם איזשהו אתר, וחומר כזה. אבל אם יש לנו אתר, אז השאלה, אחת השאלות שהם שאלו היא, מה קורה באתר ביחס בין האתר לבין הארץ? ההנחה היא, הסבירה הייתה שהאתר ממלא את כל היקום, ואם האתר ממלא את כל היקום, המנחה אחת הייתה שהוא קבוע ביחס ליקום, כלומר, הארץ נע ביחס לאתר, כי אנחנו יודעים שהארץ נע ביחס לשמש, אז יש לנו אפשרות אחת שהארץ נע ביחס לאתר, שזה מהירות די גבוהה, 30 קילומטר בשנייה, זה נמוך ביחס למהירות האור, אבל גבוה ביחס למהירות שאנחנו מדברים עליהן, בדרך כלל, שאנחנו רגילים אליהן ביום יום, אבל יש גם אפשרויות אחרות. יכול להיות שהארץ גוררת איתה את האתר.
אולי גוררת את כל היתר איתה, אולי חלק מהיתר, כלומר אולי גוררת אותו במהירות שלה, ואולי היא מצליחה לדחוף חלקים ממנו. ואחת הדרכים כדי להחליט בין השאלות האלה, הייתה לנסות למדוד את הפעילות של את המהירות של היתר, והרעיון של מייקלסון ומורלי היה להשתמש בתנועה, בשינוי של מהירות האור. כי הם אמרו את הדבר הבא, אם היתר הוא המקום שבו נע האור, אם אנחנו נעים ביחס ליתר, מהירות האור ביחס ליתר צריכה להיות שונה בכיוונים שונים, כי אנחנו נעים וביחס אלינו. כלומר, אם אנחנו נמצאים, לצורך העניין, אנחנו מניחים שהיתר נוסע לכיוון הזה, אנחנו אחר כך יכולים לשנות את הכיוון, כאשר אנחנו נהיה עם היתר, המהירות של האור תהיה יותר גבוהה, כאשר הוא נע נגד היתר, המהירות שלו תהיה יותר נמוכה מהמהירות הרגילה, וכאשר בניצב והמהירות הרגילה. מה שהדבר הזה יכול לגרום לשינוי, אנחנו בניסוי שלהם הרעיון העקרוני, הוא אנחנו שולחים אור, הוא מגיע למראה, חצי מראה, שאומר שחלק חצי מהגל אור עולה למעלה, פוגש במראה, פוגע במראה, חוזר, עובר שוב ומגיע לחיישן, חצי השני ממשיך ישר, פוגע שוב במראה, חוזר למראה, נתקל במראה ומגיע למטה לחיישן. יש לנו שני סוגים של אור, אור אחד נע בקצב, והאור שעבר כאן נע בחלק במהירות גבוהה ובחלק במהירות נמוכה, מה שאומר שהממוצע של המהירות שלו, מכיוון שזה לא לינארי, לא יהיה כמו שהוא נע במהירות הרגילה. כלומר, הוא ייקח לו בעצם יותר זמן. ואז אני צריך לבדוק איך, מי הגיע לכאן יותר מהר. כשלבדוק את זה, זה לא כל כך פשוט, הצורה שבה אנחנו בודקים את זה, זה באמצעות התהפכות, כי אור הוא גל, ומכיוון שאור הוא גל, הוא עובר בצורה כזאת. אם יש לי שני גלים שנעים באותו קצב, והגל יצא מאותו, זה יצא לנו גל אחד שיצא מאותו צד, הם שמתחברו ביחד, הם יצרו מה שנקרא התהפכות בונה, יהיה להם גל חזק יותר. אם האור יצא מאותה נקודה ועשה אותו הדרך הלא חזור, הוא יישאר באותו קצב ולכן אני אקבל התהפכות בונה. אם האור אבל הלך בקצב אחר, אני אקבל מה שנקרא פה התהפכות הורסת בשני הדברים, ואני כמובן יכול לקבל משהו באמצע, אם הם בחלק, כלומר, אם האור עבר מרחק, לקח לו יותר זמן, אז הוא בעצם אנחנו נמצא אותו במקום אחר בגלים שלו, וזו השיטה של ההתהפכות, שיטה שמודדו מרחקים, עשוי תשתמש בה, מייקלסון השתמש בה להרבה מאוד דברים, לא רק לניסוי הזה, הוא היה מומחה בשיטת ההתהפכות, זו הייתה השיטה שלו, ואם כן, עם השיטה הזאת, הוא ממשיך כדי לבדוק. מה קורה כאן, האם אנחנו רואים אפקט לשינוי באור. היתרון של השימוש הזה בהתהפכות הוא שאפשר לבדוק גם אפקט מאוד מאוד קטן. גם אפקט מאוד מאוד קטן צריכים להיות, אפשר יהיה להבחין בו. והמסקנה של הניסוי הייתה מאוד ברורה. לא נצפה אפקט. אין הבדל בין מהירות האור, זה הניסוי שלך. לא נצפה אפקט לתנועה. אנחנו לא רואים אפקט למה שקורה. זה המסקנה הברורה של הניסוי, שעליה מעט מהאנשים התווכחו, לפחות מישהו בשביל להתווכח איתה צריך לעשות ניסוי יותר מדויק, ניסו לעשות את זה בשנות ה-20 של המאה ה-20, ובסופו של דבר לא הגיעו לזה התוצאות נכונות, אבל בתקופה את התוצאות קיבלו, האנשים האלה, ההנחה הייתה שהם נסיינים מאוד טובים, והם עשו את העבודה הטובה. אבל מה זה אומר? מה אנחנו יכולים לדעת מזה על העולם? מה אנחנו יכולים לדעת על חוקי הפיזיקה מזה. האם מזה נובע תורת היחסות? מייקלסון ומורלי, יש להם תשובה מאוד פשוטה. מה שזה אומר זה שהאתר נע עם כדור הארץ. אם כדור הארץ מזיד איתו את האתר, אז המהירות שלנו ביחס לאתר היא, האתר, האור נמצא במערכת שלנו, הוא צריך להמשיך לנוע במהירות האור יחד איתנו. לא צריך להיות שום אפקט, אין אפקט. כדור הארץ נע יחד עם האתר. תשובה מצוינת מבחינת הניסוי. התשובה הזאת לא כל כך טובה, אם אתם חושבים, למי שעבד הרבה באלקטרודינמיקה של התקופה. כי בחוקים של אלקטרודינמיקה, בתיאוריות של אלקטרודינמיקה של התקופה, גם בתיאוריה של מקסוול, ועוד יותר מזה בצורה ברורה, בתיאוריה של לורנס, בתיאוריות אחרות שהן תיאוריות של, מה שנקרא, תיאוריות של האלקטרון, שהניחו שיש גם מטענים וגם שדות, זה לא, אי אפשר, לפי התיאוריות האלה יש האתר,
והחומר הם שני דברים בלתי קשורים זה בזה. הם נמצאים באותו מקום, אבל הם לא משפיעים אחד על השני. ואם אנחנו נניח שהם משפיעים אחד על השני, אנחנו יוצרים הרבה בעיות בתוך התיאוריה שלנו. סליחה, משפיעים, אבל הם לא מזזים, לא מזזים אחד על השני. אין קשר מכני בין השניים. ומכיוון שאין קשר מכני בין השניים, זה לא פתרון קביל. אז לכאורה הם היו צריכים להגיד, טוב, יש בעיה עם התיאוריה שלנו, ואנחנו צריכים לזרוק את התיאוריה. זה לכאורה אם אנחנו חושבים במאה ה-20, אבל להם היו דבר, הייתה להם מחשבה אחרת לגמרי. מה שהם אמרו שקורה, הם אמרו, אני יכול להסביר. אמנם האור, אמנם האור נע יותר מהר בחלק הזה ויותר לאט בחלק השני, וזה צריך לשנות את הזמן, אבל בעצם הדרך שהאור עובר, היא משתנה. מה שקורה, ההסבר שלהם לדבר אומר, המרחק מתכווץ. והמרחק מתכווץ בדיוק בצורה כזאת שלא תקבלו, שלא תהיה לנו שום אפקט. זו אפשרות אחת. האפשרות השלישית היא האפשרות שאנחנו מכירים. היום אנחנו אומרים, כן, בסוף הדבר, האור תמיד נע בכל מערכת באותה מהירות שהיא מהירות האור. זה ההסבר היחסותי. עכשיו, ההסבר השני, ההסבר הזה של לורנס, מה שנקרא לורנס פיג'רלד, כמו שני אנשים שונים שהציעו את זה באופן בלתי תלוי, מתוך שיקולים תיאורטיים, נחשב היום הרבה פעמים כדוגמה להסבר אד הוק. מה זאת אומרת הסבר אד הוק? כאילו מישהו מציע הסבר למקרה ספציפי, שהמטרה שלו היא רק להסביר ניסוי מסוים, אין לו הצדקה אחרת, אלא הצלת התיאוריה, ותמיד אנחנו מצביעים שהסבר אד הוק זה הסבר לא טוב, כי אנחנו רוצים הסבר כללי יותר, ולא הסבר שנועד רק להסבר התיאוריה, וזה נשמע כמו תירוץ לא מוצלח. אבל אם אנחנו מסתכלים, וחושבים רגע, למה גם לורנס וגם פיג'רלד, שני פיזיקאים מאוד טובים שהכירו היטב אלקטרומגנטיות, הציעו את אותו הסבר. האם היו להם רק כדי לתקן את התיאוריה, או שהיו להם כמה רעיונות קצת יותר עמוקים? ואנחנו צריכים שהיו להם רעיונות הרבה יותר עמוקים, מכיוון שמה שהם חשבו, שיש לנו כאן תופעות אלקטרומגנטיות, הם דברו על חשמל. ואם אנחנו מסתכלים על הניסוי הזה, יש לנו מרחקים והדברים, אבל ניסוי לא נמצא באוויר, ניסוי נמצא בתוך דברים באמת קיימים, וזה איור סכמטי של הניסוי כמו שהוא היה. באמת, הניסוי הזה, האיור שלהם נמצא על פני לוח אבן, שולחן אבן, שנמצא לו המקומות האלה, כלומר פה האור זה המראות, האור מגיע מכאן, ויש לו החזרה, זה מגיע מכאן, והוא כאן עובר דרך המראות וחוזר. ויושב. כלומר, כאשר המרחקים שראינו קודם, הם בעצם המרחק, הם הגודל של שולחן האבן. זה גם כל זה ניתן להסתובב, כי אנחנו לא יודעים מאיזה כיוון רוח היתר, אז אנחנו יכולים גם לסובב ולעשות את הניסוי הזה בזוויות שונות. אבל זה כרגע פחות חשוב לנו, יכול לנו לסובב את זה. מה שחשוב לנו שמדובר פה השולחן שעשוי מאבן. מה זה אומר שהשולחן עשוי מאבן? זה אומר שמה מחזיק אותו? הכוחות. הבין מולקולריים, נכון? בין כל חומר, יש לנו שם כוחות שמחזיקים אותו. יש לנו שם מולקולות שמחזיקות זו וזו. איזה כוחות מחזיקים עובדים בין המולקולות? לפי התיאוריה של סוף המאה ה-19, הכוחות שמחזיקים בין המולקולות הם כוחות חשמליים במקור שלהם. יש להם מקור חשמלי. אגב, זה גם מה שאנחנו חושבים היום. זה לכוחות חשמליים שמחזיקים בין המולקולות האלה. אם הם כוחות חשמליים, כל שינוי שקורה לחשמל צריך לקרות להם. ועל פי התיאוריה, אם אנחנו נעים ביחס לאתר, לא רק שהאור צריך לשנות את המהירות שלו, אלא גם כל הפעילות החשמלית צריכה להשתנות, והכוחות החשמליים צריכים להיות יותר חזקים. אם הכוחות החשמליים יותר חזקים, אז הם יקבצו את השולחן. מכיוון שכוחות יותר חזקים מפעילים לכם יותר, הקפיץ מתכווץ, השולחן מתכווץ. אם השולחן מתכווץ, המרחק מתכווץ. כי השולחן המרחק הוא לא מרחק באוויר, הוא מרחק בין הדברים, ולכן הכוחות, עכשיו גם אפשר להראות מתמטית, שהאופן שבו הכוחות האלה מתכווצים הוא בדיוק זה שמתאים לגודל של השינוי במהירות של אור. זה אותם גדלים בדיוק, יש שם קשר מתמטי, הם יושבים על אותם הנחות והקשרים ביניהם יושבים, ולכן ההנחה שהשולחן מתכווץ היא לא הנחת אד הוק, אלא היא נובעת באופן הכרחי מאותה תיאוריה עצמה, אם אנחנו מניחים שהכוחות הבין מולקולריים הם כוחות חשמליים, שזו הנחה מקובלת. ואז הם אומרים, הנה יש לנו פה מבחינתם הסבר שלם, כלומר אם אנחנו מסתכלים על ניסוי מייקלסון מורלי, אז הוא בוודאי מוכיח שכוחות בין, שאין אפקט לתנועה של כדור הארץ, אפקט אופטי לתנועה של כדור הארץ ביחס לאתר, אם יש או אם אין אתר, אבל הוא לא מוכיח שאין אתר. הוא בוודאי לא מוכיח שתורת היחסות נכונה. כל מה שהוא מראה לנו זה שאנחנו צריכים להחליט מה האופן, איך אנחנו רוצים להבין אותו. שאנחנו יכולים להבין אותו כמו שלורנס הבין, שיש לנו כאן התכווצות פיזית
אמיתית שנמצאת בעולם, וזה שונה מאוד מהאופן שבו אנחנו חושבים על זה בפיזיקה יחסותית, כי בפיזיקה יחסותית ההתכווצות של, של המרחב, אנחנו מדברים בפיזיקה על התכווצות המרחב, היא לא תופעה אמיתית, או היא תופעה שקשורה למערכת שבה אני צופה בתופעה. כלומר, אם אני נמצא במערכת המעבדה, השולחן הזה לא מתכווץ. אם אני נמצא במערכת שנעה ביחס למעבדה, אני רואה את השולחן הזה מתכווץ. כלומר, יש לנו פרשנות אחרת לגמרי לתופעות. אבל כדי להגיע לתופעה הזאת, ואנחנו באמת, הניסוי עם מייקלסון מורלי הייתה לו חשיבות, או לניסויים כמו הניסוי עם מייקלסון מורלי הייתה חשיבות, בכך שהם הראו שאין הבדל בין תופעות במערכות ייחוס שונות. שאני לא יכול, נגיד את זה מלמחות, אני לא יכול לראות תופעות לכך שאני נע ביחס ליתר. זה היה, הייתה לזה משמעות, אפשר להשתמש בזה בצורה הזאת, אבל בוודאי שהניסוי הספציפי הזה וגם ניסויים אחרים, כל אחד בעצמם לא יכול היה להכריע מהי הדרך הנכונה לראות את הדברים. כלומר, יש לנו פה בעצם שלוש אפשרויות שונות שהבחירה ביניהם, הניסוי עוזר לבחור בהן, אבל הוא בהכרח לא היחיד. עכשיו, אלה שלוש אפשרויות שהוצאו היסטורית. אפשר כמובן לחשוב על פרשנויות נוספות ועל פתרונות נוספים, שמבחינת בני הזמן לא היו קבילים, ולכן הם לא העלו אותם. אז זה ככה, ובוודאי, כלומר, אנחנו לא מבטלים פה את היתר, אני אפילו אוסיף עוד דבר, שגם אם אני מקבל את תאורת היחסות הפרטית, ומניח ש... שגופים לא משנים, לא מתכווצים, אלא שהתנועה, שמהירות האור היא קבועה בכל מערכת, בכל מערכת ייחוס. זה בעצם שתי ההנחות היסוד של תורת היחסות הפרטית, שאין הבדל בין מערכת שהיא במנוחה, תנועה קצובה, ומערכת שהיא במנוחה. זה דבר אחד. הדבר שני, שבכל אחת מהמערכות האלה, מהירות האור נראית קבועה, היא קבועה. גם אם אני מניח את הדבר הזה, אני עדיין לא בהכרח אומר שאין אתר, אלא רק מה שאני אומר, שזה לא כל כך רק, הוא שאין לי שום דרך לגלות מהי המהירות של האתר ומה המערכת שלי ביחס לאתר. היו הרבה פיזיקאים שחשבו שהאתר עדיין קיים, מסיבות, נקרא להם מטאפיזיות, כי הם רצו להסביר. דבר מאוד חשוב, התחלתי איתו עם האור. אמרתי, האור הזה נמצא באיזשהו מקום. מה זה אומר גל? גל זה שינוי באיזשהו תווך. בתוך מה משתנה האור? וחלקם חשבו הדרך הטובה להסביר את זה, להגיד שעדיין יש אתר עם השנים. הדורות הבאים לא קיבלו את זה. איינשטיין חשב שהאתר מיותר. גם אגב אף פעם לא אמר שהוא הוכיח שהוא לא קיים, הוא רק אמר שהוא מיותר. אז זה ככה כמה דברים כלליים על הנושא, וזה אני יכול לסיים. תודה רבה ובואי שאלות. שאלות, הערות? תגיד שהאתר הוא אנרגיה אפלה. אנרגיה אפלה זה סוג אחר של מקום שבו אנחנו מצביגים על דברים שאנחנו לא יודעים בעיקר. זה דרך, אבל זה הרבה פעמים דרך מאוד יעילה, כי אם אנחנו יודעים מה אנחנו לא... אם אנחנו יודעים לנסח את החלק שאותו אנחנו לא מבינים, אנחנו מתחילים להבין, ללמוד עליו עוד ועוד דברים. אז יכול להיות שדרך המונח של אנרגיה אפלה, בסוף נבין כל מיני דברים על הדבר הזה. כמו שאפשר להגיד שתורת הסוד... עלתה מתוך הבעיה להסביר מה זה אתר ומה היחסים בין מערכות מכניות למערכות אלקטרודינמיות סביב האתר הזה. כשדיברו על האתר לא ידעו בכלל על אנרגיה אפלה. היום יודעים. יודעים מה? יודעים מה? יודעים... היום יודעים שהוא מהווה את רוב היקום. מה זה הוא? קודם כל, האנרגיה אפלה... אנרגיה אפלה, האתר הזה, אנרגיה אפלה, אתה יכול לדבר על חומר אפל, זה כבר יותר קרוב לאתר. אבל זה, אם, חוץ מהמילה אתר, הדמיון ביניהם זה כמו הדמיון בין דונקי ודונקי חוטה. מה האתר של לורנס, והאתר של מקסוול, זה היה אתר אלקטרומגנטי. האתר החדש הזה... אתה יכול להגדיר מהו האתר? האתר הוא התווך שמחזיק בתוכו את השדות האלקטרומגנטיים, את השדה החשמלי ואת השדה המגנטי, הוא מחזיק, ולכן גם השדות זה מה שמחזיק את הכוחות. הוא מאפשר את כל ה... למה הוא? מה? למה הוא? לפי דברים שלו? אני אגיד לך למה. משום שמה שאתה צריך לחשוב הוא מהי הפיזיקה בתקופה ההיא. בתקופה ההיא יש כבר פיזיקה מאוד מפותחת שעוסקת בקפיציות של חומרים. אז אם אתה תיקח קוביה מגומי, תלחץ אותה משני הצדדים, אז כל הקוביה מקבלת עיוות, אוקיי? העיוות הזה באנגלית נקרא strain.
בתוך הקובייה נוצרים שדות של כוחות שרוצים להחזיר את הקובייה למצב הקודם שלה, הדבר הזה נקרא סטרס. בין סטרס לבין סטריין יש קשרים מתמטיים מאוד עדוקים. אתר הוא תווך מאומץ. כאשר שואלים מה זה, גל צריך להתנדנד במשהו. אם אין תווך אלסטי, אז איפה יש גל? אז הרעיון הפיזיקלי אז היה דרך האנלוגיה לחשוב שהאתר הוא התווך המאומץ והמעוות, שמה שהעיוותים שבו הם הדברים שאנחנו קוראים לו שדות אלקטרומגנטיים. והתקווה הייתה שמישהו יצליח להראות כיצד אפשר להוציא מתוך איזשהו אתר כזה בעזרת החוקים של ניוטון את כל התופעות שאנחנו קוראים להם אלקטרומגנטיים. מה שאיינשטיין הראה בצורה לגמרי ברורה זה שזה בלתי אפשרי משום שהטרנספורמציות הן לא אותן טרנספורמציות, אבל זה, בשביל זה תבוא לשמוע את השיעורים של שיעור. כבר בסופו של דבר איינשטיין ביסס את את הדברים שלו של מהירות האור קבועה. הוא ביסס את הרעיון של מהירות האור קבועה על הרבה ניסויים, כמו גם על ניסויים מייקל סמולי, למרות שהוא לא זכר לדעת, שהוא בזיכרונות שלו הוא כבר לא זכר אם הוא הכיר אותו ספציפית הניסוי הזה או לא. הוא בטוח לא קרה, כשהוא יצא לאור הוא בוודאי לא קרה עליו, כי הוא היה צעיר מדי. בגיל 8 זה לא כל כך, לא כל כך מקובל, למרות שהוא היה ילד מאוד מוכשר. אבל סביר שהוא קרה גם עליו. מה שחשוב שהוא קרה אצל הרבה אנשים אחרים, את הטענה שלא נמצאו עדויות לתנועה של הארץ ביחס ליתר. ואם לא נמצאו עדויות לתנועה של הארץ ביחס ליתר, הוא חשב שני דברים. הוא חשב שיש לנו עקרון שהוא נקרא לו עקרון יחס, זאת אומרת שאנחנו לא, שאנחנו לא יכולים לראות בעצם תנועה ביחס ליתר, במילים אחרות שהמהירות שלי ביחס ליתר לא משפיעה על הפיזיקה, שזה בעצם עקרון היחסות, במילים אחרות, בניסוח אחר. תשימו לב שהאתר עדיין שימושי באופן שבו הוא הגיע לרעיונות האלה, לא משנה שהוא זונח אותו אחר כך, ובעצם זה אומר שאבל מה זה חוקי הפיזיקה? חוקי הפיזיקה יש להם כל מיני מקומות, והצורה הכי דקה שבה הוא הצליח לחשוב על חוקי פיזיקה, ההנחה הכי רזה, אנחנו בטח רוצים הנחות הכי רזות, הם חוקי הפיזיקה זה שיש לנו מהירות אור. מהירות האור נובעת, זה שמהירות האור היא קבועה, זה נובע מתוך משוואות מקסוול. מה אם מהירות האור נובע מתוך משוואות מקסוול? כך שאם אתה מניח, זה בעצם אחת ההנחות של משוואות מקסוול, והוא הניח רק את ההנחה הזאת של משוואת מקסוול, זה הספיק לו כדי לבנות את המערכת ש שומרת משוואות מקסוול קבועות, כי זה בעצם משהו מהר מאוד רע, שהמערכת הזאת שומרת את המשוואות מקסוול קבועות. הוא גם ידע שיש לו קצת בעיות אחרות עם משוואות מקסוול, אז הוא עדיף לא להניח אותן באופן חזק. זה ככה על קצה המזלג מה שישב, שהניסוי הזה הוא חלק מהעניין, אבל הוא ממש, הוא גם למשל ידע שאלקטרונים משנים את המסה שלהם עם התנועה. זה את ההופעות הצפיתיות שהיו מאוד מרכזיות בראשית המאה ה-20, שאותם איינשטיין הכיר היטב. אז לכן, וזה אחד הדברים שעולים מיד מתורת היחסות הפרטית, אבל זה דבר שישר. הוא ב-1888, לאביס יש ביטוי. לא, יש ביטוי, אבל בסוף המאה ה-19 יש להם ניסויים שמראים את זה. כלומר, יש כבר, לא רק שיש לך ביטוי מתמטי שצריך להשתנות, אלא גם זה שזה משתנה, זה מתאים ממש לניסויים ש זה ב-1900 מתחילים עם הניסויים האלה, שמשינו 1902, 1904, יש ניסויים כאלה, זה הדברים החמים שעכשיו מדברים עליהם. אוקיי, אז אנחנו נוכל עכשיו לצאת להפסקה, ואנחנו ממשיכים לחלק השני ב-4:30.